שנה חל חג השבועות במוצאי שבת הבא עלינו לטובה. יש כמה הלכות שחשוב שכל אחד מאיתנו ידע לגבי ההנהגה של שבת ושל מוצאי שבת. קודם כל אני לא צריך לומר לכם אתם יודעים שאסור בשבת לעשות שום פעולה של הכנה לצורך יום טוב. יום טוב מכין לשבת, כשעושים יום ובית תבשילים, אבל שבת לא מכינה ליום טוב. לכן צריך לחכות עד שיגיע זמן צאת הכוכבים. אמנם דברים קלים ביותר, שזה לא כל כך הכנה, אפשר להקל. כמו למשל, להוציא אוכל מהפריזר, אם הקפיאו אוכל לצורך יום טוב, אז להוציא אותו שעתיים שלוש לפני הלילה, כדי שיפשיר מאליו, אני רק עושה פעולה של להוציא את זה. זה שזה קפוא, זה לא נקרא מוקצה, כן? אז ממילא רק אני מוציא, ההכנה הזאת בלבד שאני רק מוציא ומניח, ובטמפרטורה של החדר זה הולך ומפשיר, זה לא נורא. אבל מעבר לזה לא לעשות שום פעולה עד צאת הכוכבים. עכשיו, גם אלה שמחמירים כמו רבנו תם, לעשות פעולות של הכנה לצורך סעודת הלילה אחרי צאת הכוכבים של הגאונים, מותר. זאת אומרת כך, שבערך עשרים דקות אחרי השקיעה, שיוצא בערך, אני חושב, שמונה וחמישה, משהו כזה השנה ככה. אז ממש צאת הכוכבים, עשרים דקות אחרי השקיעה, שהאישה תגיד, ברוך המבדיל בין קודש לקודש. כן? ברוך המבדיל בין קודש לקודש, ואז היא הבדילה בפה, שזה מועיל, ואז היא יכולה להתחיל לעשות מלאכות דה רבנן, גם אם שומרים רבנותם. מי שלא שומר רבנותם, שנוהג כמו הגאונים, אז זהו, זה בסדר. אבל גם מי שמחמיר כמו רבנו תם, בהכנה, הכנה זה דה רבנן, אז אפשר להקל. אותו הדבר אם לוקחים אוכל מבושל, אוכל מבושל ושמים אותו על הפלטה כדי שיתחמם. אז זה פה, אין פה שום איסור דה אורייתא כי אין בישול אחר בישול. אין בישול אחר בישול, אפילו אם זה אוכל לח, מרק וכיוצא בזה, אז זה פה, כיוון שיש מחלוקת, אז יש פה ספק ספקה, ודאי. שאחרי 20 דקות אחרי השקיעה, כל אוכל מותר להשים על הפלטה. אני מדבר על אלה שמחמירים כרבנו תם, אז 20 דקות אחרי השקיעה אפשר לעשות את הכל. ככה אבא שלי היה מורה בבית שלו, הוא היה מחמיר כמו רבנו תם, והוא היה אומר לאימא שלי, היה מסתכל על השעון, אומר לה שמיד 20 דקות בשעה פלונית, תגידי ברוך המבדיל בין קודש לקודש. ואז את יכולה לחמם את האוכל על הפלטה, כל מיני דברים כאלו שאין בהם מלאכה דאורייתא, אז הוא היה אומר שאפשר להקל. אז גם פה אותו הדבר, אם רוצים להדליק אש וכל זה, אז כמו שאמרתי, זה תלוי מי שמקפיד להחמיר כרבנו תם, שזה חשוב מאוד, אז יחכה. מי שלא מקפיד כרבנו תם, אז כבר מבחינתו זה צאת הכוכבים, לכבוד יום טוב זה יהיה מותר. ובכן זה לגבי הנושא של הכנה. עכשיו, כן, כן, כמובן, להדליק אש ביום טוב, אש סתם אסור, כן, וגם בגפרורים אסור, צריך לקחת, כן, כמובן מנר שדולק מערב יום טוב, מערב שבת, כן. עכשיו, יש דבר נוסף, אנחנו נוהגים, מנהג כלל ישראל, להישאר ערים בליל חג השבועות. עכשיו, זה דבר מצוין שיש לנו את שבת, ואז אנשים יכולים ללכת לישון בשבת, ישנים כמה שעות, וכדי שיהיה להם כוח לישון, להישאר ערים בליל חג השבועות. אבל באמת, זה צריך כל אחד לעשות את, קודם כל את החשבון נפש שלנו, ששבועות לעשות את המאזן של הזמנים שאנחנו לומדים. שבועות אנחנו צריכים להוסיף, ולא לגרוע. יש אנשים שברוך השם כל שבת, לומדים רוב שעות היום, לומדים כל שבת. לא יעלה על הדעת שבגלל שיש את תיקון ליל שבועות, שביום שבת ישנו שעות רבות, ואחר כך ביום חג השבועות, יש, היו ערים כל הלילה, אז ישנו גם כן שעות רבות, ואז במאזן הסופי יוצא שלמדו פחות. זה ודאי שלא בא בחשבון. אז לכן, כמובן צריך לישון בשבת, מותר לישון. אבל פה מה שכן צריך להיזהר כשמדברים, מחשבות, מחשבה של חול מותרת בשבת. עיקר הדין, מחשבה של חול מותרת. ודבר דבר, אומרים חז"ל, דיבור אסור, מחשבה מותרת. אז אם אדם חושב בדעתו, הוא אומר, אני רוצה לישון נגיד עכשיו שלוש שעות, ארבע שעות, מה המטרה שאני ישן? כדי שיהיה לי כוח ללמוד בלילה. אין בעיה לחשוב, אבל להוציא בפה, כאן יש בעיה. כאן יש בעיה. נכון שהכוונה שלו היא מה? כדי שהוא ילמד במוצאי שבת. עכשיו, מותר לאדם להגיד, אני אכתוב במוצאי שבת חידושי תורה. למרות שאסור להגיד, אני אכתוב בשבת מכתב. זה אסור, זה דברי חול בשבת, אתה רוצה להגיד. אני אסע ב... ביום ראשון למקום פלוני, אני אכתוב, אני אעשה כל דבר שהוא מלאכה, אסור להגיד בשבת שהוא יעשה אחרי השבת. אבל אם אדם רוצה להגיד, אני מתכונן לנסוע מחר למקום פלוני לתת שיעור, זה מותר, אין בעיה. למה? כי הוא אומר שהוא הולך לדבר המצווה. אני מתכונן מחר לכתוב שיעור, לכתוב תשובה בהלכה, לכתוב ביאור של הסוגיה. מותר להגיד את זה, למה? כי זה לדבר מצווה. אבל כאן זה לא סתם דיבור. כאן הוא עושה פעולה, הוא אומר אני עכשיו הולך לישון כדי שיהיה לי כוח ללמוד בלילה. אז אם הוא אומר דבר כזה, אז האמירה פה, זה לא סתם אמירה שאני רוצה שיהיה לי כוח ללמוד בלילה. הוא אומר אני הולך לישון בשבת. אז זה לא בסדר. למה הדבר דומה? שאדם אה, אומר, אומר בפה שלו, אה, אפילו נגיד לא אומר, למשל אדם לוקח, אפילו בלי דיבור, לוקח דפים, הוא כתב ספר נגיד, ספר של דברי תורה. עכשיו, היום אתם יודעים, יש מלא שגיאות, כל אחד, איך שכותב, כותב את זה במחשב, אני לא יודע, בכתב יד, יש שגיאות. אז הוא רוצה לעבור על הספר. הוא רוצה לבדוק שאין שגיאות. עכשיו, אם הוא אומר, אני לוקח את זה כדי לתקן את השגיאות, לסמן כל מקום, לשים איזה משהו, איזה דבר, שלא יהיה כמובן חילול שבת, כדי שאחרי השבת אני אוכל לתקן. אז הרדב"ז בתשובה כותב שחשש שמא יכתוב, לא חוששים, כי הוא ייזכר, הוא יודע, לא, לא יכולים לגזור סתם גזרה. אבל יש כאן בעיה, אומר הרדב"ז, של הכנה. אתה אומר, אני, למה אני קורא את זה עכשיו? בשביל שאני רוצה לתקן. אם הוא אומר, אני קורא את זה בשביל ללמוד תורה, אבל מה באמת הוא מתכוון גם לתקן, אין שום בעיה. כי הוא אמר, אני לומד תורה. או נתאר לעצמנו, תלמיד חכם, יש לו שיעור ביום ראשון. אז הוא אומר, אני יושב בשבת, אני מכין את השיעור ליום ראשון. מותר. זה לא נקרא שהוא מכין משבת לחול. אפילו שפה זה הכנה, זה לא דיבור מה הוא יעשה ביום ראשון. אלא הוא מדבר מה הוא עושה עכשיו. הוא עושה עכשיו הכנה, אבל מה? הוא פה מתכונן לתת שיעור, אבל כל תלמיד חכם שמכין שיעור, מה הוא חושב רק על השיעור שלו? אלא הוא חושב גם על לימוד התורה שלו. הוא מתכוון ללמוד תורה. הוא אומר, אני לומד תורה עכשיו. אני מקיים מצוות תלמוד תורה עכשיו, אבל בתלמוד תורה הזה אני אשתמש גם ביום ראשון, אין בזה שום בעיה. אבא שלי תמיד היה אומר ששבת קודש יש לו הערה גדולה בלימוד התורה, והוא היה לומד הרבה בשבת על דברים שהוא רוצה לכתוב עליהם אחרי השבת. הייתה תקופה ארוכה כשהייתי בחור בישיבה, הוא לא היה מרשה לי להיות בשבת בישיבה. הייתי בא אליו לבית והיינו לומדים תקופה ארוכה כל הלילה בליל שבת. כל הלילה. הוא היה לומד בהתמדה גדולה בשבת. למדנו מסכתות שלמות, למדנו הרבה בית יוסף, למדנו בלילות שבת. הוא היה אוהב מאוד מאוד ללמוד בשבת, הוא היה אומר בפירוש שזה עוזר לו לכל השבוע. אבל זה לא נקרא הכנה. למה? כי הוא לומד בשבת בגלל שהוא רוצה ללמוד בשבת. הוא רוצה ללמוד. ויש בזה גם הכנה, אין בזה בעיה. אז ממילא פה, גם כן אותו הדבר. אם אדם בא ואומר, אני ישן בשבת, למה? כי יש מצווה לישון בשבת. שינה בשבת תענוג, השינה זה עונג שבת. רבנו הארי היה ישן ביום שבת. אז אני בא, אני רוצה לישון כדי לקיים עונג שבת. אבל בראש שלו הוא חושב, לא רק על עונג שבת, אלא הוא חושב גם כן על ליל חג השבועות, שהוא יוכל להישאר ער, אה, זה אין שום בעיה. ערהור מותר. העיקר שלא יהיה אמירה שהוא הולך לעשות פעולה שהיא לצורך החול. כן? כשהוא אומר אמירה כזאת, זה מין קרא מילתא, יש, יש גם כן בספר חסידים, כותב בפירוש, שאסור לומר, אני אשן היום, ככה הוא כותב בספר חסידים. אני אשן היום בשבת, כדי שיהיה לי כוח ללמוד אחרי שבת. ככה הוא אומר בספר חסידים. ממילא אנחנו מבינים שזה אותו הדבר לגבי המקרה שלנו. אז לכן, הדרך הנכונה, יש שוט קנה בושם של אחד מגדולי הדור הקודם, הרב ברנסדופר, מהעדה החרדית. היה גאון גדול בתורה. בשוט שלו הוא מעריך בנושא הזה. והוא מסביר את הדברים כמו שאמרתי, שבסופו של דבר, אפילו שיש לך במחשבה לצורך אחרי השבת, אין בזה בעיה. כל הבעיה זה מה אתה מוציא בשפתיך. אל תגיד, אני מתכונן עכשיו, אני ישן, כדי שיהיה לי כוח ללמוד בלילה. אפילו שזה לימוד תורה, זה הכנה, זה פעולה, זה לא סתם אמירה אני אלמד בלילה. אתה הולך לעשות פעולה של הכנה לצורך הלילה. אז לכן תגיד שאתה הולך לישון כדי לקיים שינה בשבת תענוג ואז ממילא, דרך אגב, במחשבה שלך נשארת, יש לך כוח ללילה, זה יפה מאוד. עכשיו, אנחנו עושים קידוש בליל חג השבועות. אתם יודעים, יש את כל השאלה של תמימות, לא תמימות. בלאו הכי, כשזה מוצאי שבת, זה... אף אחד לא, לא הולך לעשות קידוש מבעוד יום. צריך גם כן לראה נר, אז כולם מחכים בלאו הכי לצאת הכוכבים, לכן אין טעם לדבר על זה. עכשיו אנחנו מתפללים תמיד כשחל יום טוב ומוצאי שבת, מתפללים ערבית אחרי צאת הכוכבים, ואז עד שמגיעים הביתה עושים קידוש, זה ברוב המקרים זה אפילו לפי רבנו תם כבר צאת הכוכבים. כן, ודאי שלגבי תמימות, לא, גם בשנים רגילות, לא צריך לחכות לרבנו תם, יש פה כמה ספקות. אולי כמו הגאונים, ואולי לא צריך בכלל תמימות. כן, וגם לפי, אם זה כבר בין השמשות של רבנותם, אז זה עוד ספק, ויש כמה וכמה צדדים, לכן ודאי שלא צריך לחכות לגבי הנושא של תמימות לשיטת רבנותם, אז אדם חוזר הביתה, הוא עושה קידוש. עכשיו, בקידוש אנחנו צריכים לעשות גם הבדלה, והגמרא דנה בזה באריכות במסכת ברכות, המסקנה היא שאנחנו עושים יקנה אז. יקנה אז זה יין, זאת אומרת ברכת הגפן, קידוש זה ברכת אשר בחר בנו מכל עם, כן, מקדש ישראל והזמנים, זה קידוש, נון זה נר, כן, מברכים בורא מעורי האש, אה, אה, הבדלה, ה' זה הבדלה, וחותמת המבדיל בין קודש לקודש. פה כל אחד שאומר את הברכה הזאת, צריך לשים לב, גם בברכה הזאת וגם ב"ותודיענו" שאומרים בתפילת ערבית, צריך להגיד "ותודיענו". צריך לשים לב לפיסוק. יש סידורים שהפיסוק שם לא טוב. בין קדושת שבת לקדושת יום טוב הבדלת. נקודה. אחר כך, ואת יום השביעי מששת ימי המעשה קידשת. נקודה. אחר כך והבדלת וקידשת את עמך ישראל בקדושתך. יש כאלה שאומרים, הבדלת וקידשת והבדלת... טוב, צריך לדעת איפה מפסיקים. בהתחלה אה, הבדלת, אחר כך קידשת, אה? אחר כך הבדלת וקידשת. כן? צריך לשים לב לזה. והחתימה בקידוש, ברוך אתה השם, המבדיל בין קודש לקודש. כן? זו ברכה שיש לנו מיוחדת. מה עם ברכת הבשמים? אין בשמים ביום טוב שחל במוצאי שבת. השאלה קשה פה מאוד, למה? למה אין בשמים? למה לא? אז ככה, בואו נשים לב. קודם כל, למה מברכים על הבשמים במוצאי שבת? תדעו לכם שבראשונים ישנם כמה וכמה טעמים, יש שני טעמים מרכזיים. טעם אחד שמופיע כבר בזוהר, ומביאים אותו הרבה ראשונים, שיש לנו בשבת נשמה יתרה, כן? יש לנו נשמה יתרה, והנשמה היתרה מסתלקת מאיתנו במוצאי שבת, ואז יש צער לנשמה מהסתלקות הנשמה היתרה, אז אנחנו לוקחים את הבשמים, שזה משיב את נשמתנו. אז לכן, אם יש בן אדם שהוא מבסוט, הוא שמח, במוצאי שבת, הוא לא יודע, אבל הנשמה שלו עצובה. הנשמה שלו מרגישה צער, הוא לא, לפעמים, זה תלוי ברמה של הבן אדם. הוא חושב שהכל בסדר, אבל הכל לא בסדר. זה, שבת הלכה. כיוון ששבת, וי אבדה נפש, וי נפש. הלכה הנשמה היתרה. עכשיו, למה דווקא בשמים משיב את הנשמה היתרה? למה שלא יאכל איזה משהו? כי הבשמים זה דבר... שהנשמה נהנית ממנו. כל הנשמה תהלל יה, אומרת הגמרא, איזו דבר שהנשמה נהנית ממנו, זה ברכת הריח. ברכת הריח זה הנאה של, הנפ של הנשמה של האדם. אז לכן, לפי הזוהר הקדוש, זו הסיבה שאנחנו לוקחים בסמים במוצאי שבת, בגלל הסתלקות נשמה יתרה. יש טעם אחר, שגם כן יש לו מקור במדרשים קדמונים, שהרשעים בשבת יש להם חופש מגיהנום, כן? כל השבוע שורפים אותם בגיהנום והם סובלים ייסורים נוראים. בשבת הם יש להם חופש, מקבלים חופש. ואז במוצאי שבת מחזירים אותם. יש מנהג טוב, צריך לשים לב, כדאי לעשות את זה, שבמוצאי שבת, כשאומרים ברכו, ברכו למעשה זה כמו סילוק מהשבת, תפילת, תפילת ערבית. אז לרחם עליהם קצת ולהעריך בברכו. כך כתוב בפירוש, להעריך בברכו. יש מנהגים, יש כאלה שנוהגים להגיד את הקדיש במוצאי שבת בניגון. למה? שוב, להעריך בגלל שמרחם זה קצת רשעים או לא רשעים, אתה צריך לרחם עליהם. בעולם הקדוש ברוך הוא דן אותם לגיהינום, אתה לא עושה פה דבר נגד רצון הקדוש ברוך הוא, אתה צריך להראות רחמנות גם על הרשעים, ואז זה אולי אחר כך כשהם יזדכחו הם ימליצו טוב בעדיך, זה לא מפסידים מזה. אז לכן אנחנו, כדאי מאוד להעריך בברכו. עכשיו, במוצאי שבת הם מכניסים אותם בחזרה לגיהינום, אז אנחנו לא מרגישים שום דבר, אבל הנשמה שלנו מרגישה את הריח רע של גיהינום. וזה קשה לנשמה. אז לכן אנחנו לוקחים בסמים כדי, איך אומרים, לחפות על הריח רע של הגיהינום. זה טעם שכתוב במדרשים, הרבה מהראשונים מביאים את הטעם הזה, זה שני טעמים. עכשיו, השאלה היא כזאת, יום טוב. יש את שני הטעמים האלו או לא? האם יש נשמה יתרה ביום טוב? אם נגיד שיש נשמה יתרה ביום טוב, אז למה כשעושים הבדלה במוצאי יום טוב, אנחנו לא מברכים על הבשמים? אם יש נשמה והנשמה יתרה היא הסתלקה, ולמה לא מברכים על הבשמים? מצד שני, אם תגידו שאין נשמה יתרה ביום טוב, אז למה אם חל יום טוב במוצאי שבת, אין נשמה יתרה, אז תעשה בשמים. ממה נפשך? אתם מבינים? איך שלא יהיה, זה לא מסתדר. אם יש נשמה יתרה ביום טוב, אז אתה צריך להגיד בסמים בהבדלה במוצאי יום טוב. אנחנו לא אומרים. לכל הדעות לא אומרים. ואם אין נשמה יתרה ביום טוב, אז למה במוצאי שבת שהוא יום טוב לא נגיד? אותו הדבר גם לגבי הרשעים בגיהינום. האם הרשעים בגיהינום, יש להם חופש ביום טוב או לא? זה מחלוקת, רבותינו הפוסקים, אף אחד מהם לא היה בגיהנום, אז יש ביניהם מחלוקת, הם לא יודעים מה היה שם, אז יש מחלוקת, יש מביאים ראיות שהרשעים יש להם חופש גם ביום טוב, ויש אומרים שהרשעים אין להם חופש ביום טוב, רק בסבת, כן? השם ישמור. עכשיו, שוב, אותה שאלה, ממה נפשך? אם הרשעים יש להם חופש ביום טוב, אז צריך היה לברך על הבשמים במוצא יום טוב, ואם אין להם חופש ביום טוב, מכניסים אותה מיד במוצאי שבת, אז שחל בו יום טוב, אז למה לא מברכים על בסמים? ממה נפשך? את הקושייה הזאת שואלים התוספות. שואלים התוספות ואומרים כמה ראשונים. אז התוספות אומרים כך, היסוד של התוספות, הם אומרים, התוספות הולכים אחרי הטעם של נשמה יתרה. אז התוספות אומרים, אין נשמה יתרה ביום טוב, זה רק בשבת. אלא מה? אם חל... יום טוב במוצאי שבת, אז נכון שאין נשמה יתרה, ואז הנשמה שלנו קצת סובלת, אבל מה אנחנו עושים מיד אחרי ההבדלה? אנחנו אוכלים ושותים. אז זה מחפה. יש שמחת יום טוב שהיא גם כן, זה לא נשמה יתרה, אבל זה, יותר, זה לא פחות מאשר בסמים. במקום בסמים, יש לך סעודת יום טוב, כך אומרים התוספות. יש, הרדבז אומר טעם אחר, הרדבז אומר, אין נשמה יתרה ביום טוב, כמו שאומרים התוספות. אבל אם אתה תיקח את הבשמים, אתה כאילו עומד ומכריז, אה, hey, יום טוב זה לא דבר, אתה מבייש את יום טוב. לכן כדי לא לבייש את יום טוב, לא תקנו בשמים ביום טוב שחל מוצאי שבת. המאירי אומר פירוש אחר, המאירי, וגם ראיתי ככה בספר חידושי המערם חלאווה. המערם חלאווה היה תלמידו של הרשב"א לפני 700 שנה. שניהם אומרים פירוש מאוד מעניין, הם אומרים ככה. אם אנחנו מדרגים את הקדושה, הרי אין שום ספק ששבת הוא יום קדוש הרבה יותר מאשר יום טוב, כן? מי שעושה מלאכה בשבת חייב סקילה. מי שעושה מלאכה ביום טוב עובר עליו מהתורה. אין בזה סקילה, אין בו כרת ואין בו סקילה. אז ברור שקדושת השבת היא יותר. עכשיו, לא רק, זה לא רק עניין של קדושת היום. שבת, יש לנו אמנם מצוות עונג שבת, אבל העיקר של שבת זה לתורה, ככה אומרים חז"ל, שהעיקר זה לתורה. יום טוב לעומת זאת, נפסק להלכה. חציו להשם וחציו לכם. יש לנו מצוות שמחת יום טוב, אז חצי חצי. חצי אנחנו לומדים תורה בכל יום טוב. כל שכן בשבועות, כן? הגמרא אומרת שהכל מודים ביום טוב. למה? יום שניתנה תורה. אז אנחנו צריכים לשמוח. צריכים לאכול ולשתות. אז חציו להשם וחציו לכם. כן? עכשיו, זאת אומרת, אם אנחנו משווים את שבת ליום טוב, אז euh, כמובן ששבת, המעלה שלו, שהוא כולו לה' מבחינה רוחנית, שבת זה הרבה יותר מאשר יום טוב. אז בואו נגיד שבאמת יש נשמה יתרה גם ביום טוב. הרשעים, יש להם חופש מגיהינום גם ביום טוב. שני הטעמים, נגיד שזה שייך גם ביום טוב. אבל... ביום טוב זה לא כל כך הבדל גדול, נשמה יתרה, בין... זה לא, זה כמו, איך אומרים? היה לנו 50% אחוז והפסדנו את ה-50% אחוז הזה. אז זה לא מספיק בשביל שיתקנו חכמים ברכה על הבשמים. כן? מוצאי שבת היה 100% אחוז וירד לאפס. כן? היה יום גדול מאוד וירד הכל, אז אנחנו צריכים להברך על הבשמים. אבל מוצאי יום טוב היה חמישים אחוז וירד לאפס, על זה לא צריך, לא תקנו בסמים. כשחל יום טוב מוצאי שבת, אז מה היה? היה מאה אחוז וירד לחמישים אחוז. זאת אומרת, רק כשיש נפילה גדולה תקנו בסמים. מקצה לקצה, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. אז מוצאי שבת רגיל יש נפילה גדולה. אז לכן תקנו בסמים. מוצאי יום טוב זה נפילה קטנה. מוצאי יום טוב שחל ב... מוצאי שבת שחל בו יום טוב, גם כן זה נפילה קטנה. אז לכן לא תקנו. ככה מפרשים המאירי והמערם חלאווה. איך שלא יהיה, לא מברכים על הבשמים. עכשיו כמובן אנחנו מברכים שהחיינו, ברכה החמישית לברכת שהחיינו, זה לכבוד החגים, זה תקנת חכמים, כל חג וחג לברך שהחיינו. והסמיכו את זה חכמים לקידוש. אם אדם שכח לברך שהחיינו בקידוש, יכול לברך את זה לאחר מכן. ואם הוא נזכר ביום חג השבועות בבוקר או בצהריים, או אפילו שתי דקות לפני השקיעה, הוא נזכר שהוא לא בירך שהחיינו בקידוש, הוא יכול לברך. וככה זה גם בסוכות. בסוכות, אם אדם לא בירך שהחיינו, הוא יכול אפילו ביום הושענר רבה ממש לפני השקיעה, עד הושענר רבה. בראש השנה, אותו הדבר, כל היום הוא יכול לברך שהחיינו. יום כיפור יכול כל היום. היום היחידי שמפסידים את זה, זה ליל פסח. ליל פסח, אם אדם סיים את ההגדה, הוא כבר, ולא אמר שהחיינו בקידוש, הוא הפסיד את השחיינו. כי אנחנו אומרים בברכה על הכוס השני, והגיענו הלילה הזה לאכול בו מצה ומרור. אז זה נקרא, זה פטר את השיחיינו. אז לכן צריך להיות דווקא בקידוש הברכת שהחיינו. אבל בכל השעה, זה תקנה על היום, אז עדיף כמובן להגיד את זה בתחילת היום, ולכן כשאנחנו מקדשים את היום, עושים קידוש, אנחנו מברכים שהחיינו, אבל בדיעבד כל היום אפשר עדיין להגיד שהחיינו. עכשיו, לגבי סעודה שלישית ביום שבת, אז ככה, שימו לב, יש משנה בתחילת פרק עשירי במסכת פסחים. ערבי פסחים סמוך למנחה לא יאכל אדם עד שתחשך. כן? ערב פסח שצריך לאכול בליל הסדר מצה ומרור, חכמים רצו שאדם לא יגיע במצב שהוא שבע והוא לא יכול לקיים את המצווה. אז לכן קבעו חכמים סמוך למנחה, לפי דברי רבותינו הראשונים, זה מנחה קטנה. מנחה קטנה, זמנה שעתיים וחצי קודם הלילה. סמוך זה עוד חצי שעה. מאז שעברו תשע שעות ביום, בערב פסח, אסור לאכול. הגמרא דנה, הגמרא מביאה מחלוקת תנאים, מה הדין בכל ערב שבת? האם מותר לאכול סעודה כמו ערב פסח או לא? או מה הדין בערב יום טוב. המסקנה של הגמרא, וכך נפסק להלכה, אוכל ושותה עד שתחשך. מותר לאכול כל יום שישי, מותר לאכול כל היום. מותר לאכול. יש ראשונים שסוברים שזה דין מיוחד רק לגבי ערב פסח בגלל שיש מצווה של מצה, מה יהיה עם ערב סוכות? אז הוא יכול לאכול יותר מאוחר. אבל זה דין מיוחד רק לגבי ערב פסח. שער, שבת ויום טוב, מותר אוכל ושתה עד שתחשך. רבותינו הראשונים שפסקים כך להלכה, מקשים על זה קושייה עצומה. יש גמרא במסכת גיטין, דף ל"ח עמוד ב'. הגמרא אומרת כך: שתי משפחות היו בירושלים, ושתיהן נעקרו מן העולם. אחת שקבעה סעודתה בערב שבת, ואחת שקבעה סעודתה ביום שבת בזמן בית המדרש. זאת אומרת כך, היה להם מנהג מקובל של כל עם ישראל, שחבל שהיום זה לא קיים כל כך, זה רק בתי כנסת מסוימים עושים את זה, היה להם מנהג שכולם באים בשבת, אחרי שהם אוכלים את סעודת שבת, באים לבית הכנסת, ממלאים את הבתי כנסיות ובתי מדרשות והיו לומדים תורה. היו נותנים להם שיעור, היו יושבים ולומדים תורה ביום שבת. ואז היה מתורגמן מתרגם, היה רב דורש והמתורגמן מתרגם, וככה היו לומדים שיעור ארוך מאוד. אז השתי משפחות האלו, אחת מהן, ביום שבת כולם הולכים ללמוד תורה, הם מחליטים לעשות עונג שבת באותה שעה. או שתעשו קודם, או שתעשו אחר כך. למה בזמן שקובעים את הלימוד בבית המדרש, אתם עושים את הסעודה? אז למרות שהם בסך הכל, הם הלכו לקיים מצווה. אבל אתה רוצה לקיים מצווה על חשבון דבר אחר, על חשבון לימוד תורה. אתה יוצא רפיון בלימוד תורה, לכן קיבלו עונש. זה על יום שבת. אבל הגמרא שמה אומרת גם כן, שהם היו, משפחה אחת, היו קובעים סעודה בערב שבת. מה זה בערב שבת? רש"י כותב שני פירושים. פירוש ראשון, אומר רש"י, בליל שבת. הם היו עושים משתה גדול מאוד בליל שבת, הרבה יותר מסעודת שבת בצהריים. ואומר רש"י, זה נגד ההלכה, למה? כבוד יום, חז"ל דורשים מפסוקים, כבוד יום קודם לכבוד לילה. פה צריך באמת כל אחד לשים לב, בכל הבתים, בליל שבת או, עושים סעודה יפה מאוד, שבת בצהריים פחות. זה לא לכל הבתים, אבל צריך לשים לב שסעודת שבת בצהריים מכינים המין שזה משובח וזה טוב לאנשים, אנשים אוהבים את זה, ולהכין. מטעמים ליום שבת, שיהיה יותר מאשר ליל שבת. המארשל, רבי שלמה לוריה, כותב בספר ים של שלמה, שהמאכל הטוב ביותר שיש, מה זה, בעיניו? דגים. ככה זה היה כנראה בזמנו. לא יודע, אולי זה גפילטה פיש או לא גפילטה פיש, אבל הוא היה הוא אומר שהמאכל הכי משובח שיש זה דגים. אז הוא אומר, מ... מעולם לא הייתי אוכל דגים בליל שבת. למה? כי כבוד יום קודם לכבוד לילה, אז הוא היה אוכל בבוקר. לפי רבנו הארי יש עניין לאכול דגים גם בליל שבת. אבל אנחנו צריכים להתבונן בזה, לפי הפירוש הזה של רש"י, זה פשוט לא בסדר. צריך לשים לב, לאכול כמה שרוצים בליל שבת, לאכול מטעמים, אבל בשבת בבוקר... לדאוג שזה יהיה יותר, קצת יותר. לדאוג ככה, כל אחד ואחד שישים לב, כבוד יום קודם לכבוד לילה. שייקח איזה משקה יותר משובח ליום, שייקח, יוסיף איזה מאכל מסוים, שהוא חוץ מחמין, חמין לבד, זה, יש אנשים שחמין בעיניהם זה המאכל הכי טוב. כל אחד ואחד, לפי ההסתכלות שלו, מה הכי טוב, שידאג שיהיה הכי טוב ליום שבת. אבל זה הפירוש הראשון ברש"י. וזה הפירוש שכמעט אף אחד מהראשונים לא מביא אותו. רש"י אומר פירוש שני, והפירוש השני, כל הראשונים מסכימים איתו. שהמשפחה הזאת שנעקרה מן העולם, הם היו עושים משתה גדול ביום שישי. משתה גדול ביום שישי. ארוחת צהריים ביום שישי, משתה גדול מאוד. אז זה, לכן הם נעקרו מן העולם. למה? כי אנחנו צריכים, זה, קודם כל יש עניין שאחר כך תהיה רעב לאכול בשבת, שתאכל סעודת שבת כראוי, אבל יש כאן עוד עניין, אתה מכבד את יום שישי יותר מאשר שבת? זה הרבה יותר גרוע ממי שמכבד את ליל שבת יותר מיום שבת. איך אתה מכבד כל כך את יום שישי? אז נעקרה מן העולם. אז שואלים הראשונים, אם ככה, איך אנחנו פוסקים להלכה? שביום שישי אוכל ושותה עד שתחשח. הנה פה אתה רואה שמי שאוכל יותר מדי ביום שישי נעקר מן העולם. הראשונים מפרשים כולם, הרמב״ם, יש, יש בזה רמב״ם שהוא מסביר את הדברים יפה, השולחן ערוך מעתיק את דברי הרמב״ם, פחות או יותר בנושא הזה. העניין הוא כזה, צריך לשים לב, אם מדובר בסעודה גדולה של משתה, אסור. אסור, פשוט אסור ביום שישי לעשות סעודה גדולה של משתה. אני מתכוון בסעודת הרשות. אם מדובר בסעודה רגילה כמו שאתה אוכל כל יום, אתה כל יום אוכל ארוחת צהריים רגילה, אתה גם יום שישי רוצה לאכול ארוחת צהריים רגילה. בזה אין שום בעיה, זה מותר, אבל, אבל אם הגיע כבר עבר תשע שעות מהיום, פה כבר לא אמנם מן הדין מותר, אבל ראוי לך להחמיר, לא לאכול, כדי שיהיה לך תיאבון לאכול בליל שבת. אני אקרא לכם את לשון השולחן ארוך בזה. אסור, תשימו לב, לשון אסור, אסור לקבוע בערב שבת סעודה ומשתה שאינו רגיל בימי החול. אסור. כן? ואפילו היא סעודת אירוסין. מה זה אירוסין? קידושין. מפני כבוד השבת, שייכנס לשבת כשהוא תעב לאכול. וכל היום בכלל האיסור, אפילו מהבוקר. עכשיו, מכאן אנחנו צריכים לדעת שהשולחן ערוך אוסר אפילו סעודת מצווה, אם זה תלוי בי. זאת אומרת כך, יש סוגים של סעודת מצווה שאני מחליט מתי זה יהיה. סיום מסכת. חתונה, אירוסין, כן? אבל יש סעודת מצווה שלא תלוי בי. אני לא אשם שהתינוק נולד ביום שישי, יש ברית ביום שישי. או פדיון הבן, אני רוצה לעשות פדיון, זה היום השלושים בדיוק, השלושים ואחד, זה יום שישי. או אני רוצה לעשות תפילת שחרית, ואחרי התפילה לעשות את הפדיון. אז זה סעודה שבידי שמיים נקבע הזמן שלה, סעודת מצווה, מותר ביום שישי. זה סעודת מצווה. אבל חתונה להתחתן ביום שישי, אין בעיה. אבל סעודה, פה יש הבדל בין ספרדים לאשכנזים. כן? כן, הספרדים נוהגים אה, לא לעשות חתונה, יש איזה מגן אברהם, פרי מגדים ארוך, יש בזה הרבה דיון בפוסקים. למנהג הספרדים זה אסור. אני ראיתי לאחרונה, יש כאלה שהתחילו לעשות חתונות בימי שישי. אין שום בעיה לעשות טקס של חופה ולחלק לאנשים קצת כיבוד, לשים אפילו קצת בשר, אין בעיה. אבל לעשות סעודה ממש ביום שישי, זה סעודת נישואין, זה נקרא סעודה ממש גדולה. למנהג האשכנזים מותר, למנהג הספרדים אסור. אני הייתי פעם במישהו uh, שבא להזמין אותי לאיזה חתונה ביום שישי אז אמרתי לו מתי תעשה את הסעודה? אמר לי מה זאת אומרת אני מתחתן ביום שישי הסעודה ביום שישי? אז אמרתי לו ריבונו של עולם זה אסור אמר לי מה אתה מדבר למה אתה אומר אסור? אתה מכיר את פלוני? פלוני ופלוני אמרתי לו כל השמות שהזכרת כולם מאחינו האשכנזים האשכנזים שמקילים בזה יש להם על מה לסמוך אבל אנחנו הספרדים קיבלנו הוראות השולחן ערוך מרן כותב אפילו סעודת אירוסין למה? כי זה תלוי בך אבל פדיון הבן או ברית זה משהו אחר לכן אם אדם רוצה לעשות סיום מסכת ביום שישי זה לא זמן טוב כשיעשה יום חמישי בלילה בסדר אבל יום שישי ביום לא עושים סעודה סעודה גדולה, זה גם כן סעודת מצווה, שזה תלוי בידך, כן? אז לכן לא עושים את זה. ובכן, למסקנת הדברים, סעודה רגילה מותר ביום שישי, אבל רצוי מאוד מאוד לא לעשות בשלוש שעות האחרונות. זאת אומרת, אם נעשה את החשבון עכשיו בשעות זמניות, אז עד ארבע ורבע, כן? ביום שישי, עד ארבע ורבע, מותר לעשות סעודה רגילה. סעודה גדולה אסור כל היום, כתוב בפירוש בשולחן ערוך. סעודה רגילה, כמו שאני אוכל כל יום סעודה רגילה, עד ארבע ורבע בימים האלו, שזה יום ארוך, אז שלוש שעות זה שלוש וחצי שעות, אז מהשקיעה זה בערך ארבע ורבע, אפשר לאכול סעודה רגילה. מארבע ורבע ראוי להחמיר גם בסעודה רגילה. כי כשאדם אוכל אפילו סעודה קטנה, אחר כך מגיע עובר כמה שעות עד שיש לו תיאבון שוב לאכול. אז זה לגבי יום שישי. עכשיו פה אנחנו נמצאים בשבת, שיש לנו במוצאי שבת יום טוב. אז אני אמרתי קודם שסעודת ברית מילה, כיוון שנקבע היום, זה סעודת מצווה שלא אני קבעתי אותה, אז ממילא מותר ביום שישי, כן? ממילא אנחנו יכולים ללמוד מזה שגם סעודה שלישית, כיוון שלא אני קבעתי את זה, כן? התורה או החכמים קבעו שצריך לאכול סעודה שלישית. אז ממילא מותר לאכול סעודה שלישית בשבת כמו שאני רגיל בכל שבת, אין שום בעיה. ואם אני רוצה להוסיף בשר ודגים בסעודה שלישית, אין שום בעיה. אבל מה? כאן לא מצד ההלכה. בא מעריל הרמב"ם מביא אותו בסימן תקכ"ט של להקדים את צעודה שלישית. ופה, זאת אומרת, כאן יש עניין של מציאות. גם אם תגיד שמותר, אבל המציאות היא, אתה בן אדם בשר ודם, תהיה פיקח, אתה רוצה לקיים מצוות, אתה שומר מצוות, אז אתה תגיד, מותר, בסדר, אוקיי, תאכל ותשתה כמה שאתה רוצה, ואז יגיע ליל יום טוב. אתה תתחרט, אתה תראה שאתה לא יכול לקיים מצוות שמחת יום טוב. אז לכן החכם עיניו בראשו. המעריל אומר שיאכל רק כזית. אם הגיע כבר תשע שעות, שיאכל רק כזית. באמת, אפשר לאכול, לפי השולחן ערוך, לכתחילה צריך בסעודה שלישית לאכול פת. השולחן ערוך כותב כביצה, והמגן אברהם כותב שזה לאו דווקא, אלא קצת יותר מכביצה. קצת יותר מכ... זה לא הרבה. שתי תפוסות לחם זה כביצה, עצה. קצת, טיפה יותר, שום דבר. אז באמת, אז כך, למסקנת הדברים. סעודה שלישית. רצוי מאוד מאוד שכל אחד ואחד יקפיד לאכול אותה מוקדם. אני אתן לכם את עצה הכי טובה. חוזרים מבית הכנסת, אפשר להתחיל לאכול, צריך לאכול סעודה שנייה. מוקדם, לאכול סלטים, לאכול כל מיני דברים שמסביב ולסיים בזמן מנחה גדולה, לברך ברכת המזון ואחר כך ללכת לבית הכנסת להתפלל מנחה גדולה, מיד אחרי מנחה גדולה ללכת לאכול סעודה שלישית, זה הדבר הטוב ביותר ואז אני בטוח, עכשיו זה ברורך השם שבועות, זה יוצא בקיץ אז במקרה שלנו, זה יהיה קל. אדם אוכל ושותה, נגיד, בשתיים הוא יעשה סעודה שלישית, שלוש הוא גמר, עד שהוא אוכל בלילה זה תשע, זה שש שעות, כבר התעכל הכל, ובעבר הזמן, והכל בסדר. כן? אז פה, שוב, אז מבחינת ההלכה, אז המהריל כותב שרצוי לפני תשע שעות, ואם לא, לא ירבה באכילה. זה המסקנה, שלא ירבה באכילה. אם כבר הגיעה שעה ארבע ורבע אחרי צהריים, לא ירבה באכילה. <תאז> <תאז> זה ההלכה. אבל החכם עיניו בראשו, כמו שאמרנו, שכדאי מאוד להקדים כמה שיותר את צעודה שלישית. כל אחד לפי מה שהוא מכיר את עצמו. יש בני אדם שהם אוכלים, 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 ככה אוכלים, אוכלים. גמר לאכול, אתה מביא לו עוד פעם לאכול, הוא אין בעיה. הוא נוטל ידיים עוד פעם, אוכל, אוכל. כן, זה בסדר, כל הכבוד, אין לו בעיה. אבל בני אדם רגילים, כמעט כל בן אדם, הוא לא יכול לאכול יותר מדי. וברגע שהאדם, זה גם כן עוד כלל, אדם מפסיק לאכול ולוקח לו זמן, אחר כך הוא מאבד את התיאבון. כן? יש היום עושים קידוש בשבת הרבה פעמים, נותנים קוגל. חתיכה קוגל אחת, אתה אוכל, אחר כך אתה הולך הביתה. לוקח שעה עד שאתה מתחיל את הארוחה, אתה לא יכול לאכול כלום. סתם לך את התיאבון. הראש כבר כותב על זה שהבטן, המעיים נפתחים, אתה יכול להרבות באכילה. אבל ברגע שאכלת קצת והפסקת, עבר זמן, אז המעיים נסתמים. קשה להתחיל עוד הפעם לאכול. עכשיו, לפי זה אנחנו צריכים להבין שכדאי שיעבור זמן ממושך בין סעודה שלישית לסעודת הלילה, כדי שהמעיים נפתחים. ויהיה אפשר לאכול, כן? עכשיו הלאה נמשיך. ביום חג השבועות בבוקר, בעלות השחר, אנחנו צריכים לברך את הברכות. עכשיו, בשולחן ערוך כתוב בפירוש את הדינים לגבי ברכות התורה. ואנחנו יכולים ללמוד ממה שכתוב על ברכות התורה גם לגבי ברכות השחר. ברכות השחר זה עוד יותר קל. לפי הרשש, הזמן של ברכות השחר מתחיל בחצות הלילה. אז זה יותר קל. כן, אבל בואו נלך, לפי, נלך על ברכות התורה קודם. נסביר את הנושא של ברכות התורה, שזה נושא לגמרי לא פשוט. בשולחן ארוך כתוב בפירוש מה הדין. השאלה היא מה פירוש דברי השולחן ארוך. יש שני פירושים בשולחן ארוך. השולחן ארוך כותב כך, השולחן ארוך מדבר על אדם, מקרה שלנו, אדם היה ער כל הלילה. כותב השולחן ארוך, הלילה הולך אחר היום שלפניו, ואינו מברך כל זמן שלא ישן. אז ככה, השולחן ארוך קודם כל בא ללמד אותנו הלכה מאוד מאוד חשובה. כל דבר אצלנו, אנחנו יודעים, ויהי ערב ויהי בוקר. היום מתחיל מהלילה. לגבי ברכות התורה, לא. אנחנו לא מברכים כל לילה בשקיעה ברכות התורה שיועיל לכל היממה. אלא ברכות התורה אנחנו מברכים בבוקר, כי קמנו מהשינה, שינה של לילה זה היסח הדעת גמור, ואז אנחנו מברכים בבוקר, ואז גם בלילה כשהתחיל הלילה לא צריך לחזור ולברך ברכות התורה למה הברכה שברכת בבוקר מועילה גם ללילה כי זה רצף אחד שאתה ער כאן הולכים אחרי ער וישן אתה ער אז היית ער ביום ואחר כך ממשיך הלילה אז אתה לא צריך לברך ברכות התורה זה השולחן ערוך בא ללמד אותנו אבל השולחן ערוך מסיים כל זמן שלא ישן, אז אנחנו למדים מזה שאם הוא ישן בלילה, כן, אם הוא ישן, אפילו אם הוא ישן נגיד בתחילת הלילה, נגיד בשמונה בערב הוא מקובל צדיק, הוא התפלל לתפילת ערבית, נגיד לא שמונה תשע, נגיד, הוא צדיק, הוא הלך לישון, והוא קם לחצות, הוא אומר תיקון חצות והוא לומד כל הלילה, נגיד ככה, אז האיש הזה ברגע שהוא קם, כיוון שהוא ישן שנת קבע, הוא צריך לברך ברכות התורה. זה כתוב בפירוש בשולחן ערוך. אבל מה, השאלה היא פה, מה הכוונה של השולחן ערוך, שהוא אומר כל זמן שלא ישן? האם הכוונה היא, יש פה מגן אברהם ופרי חדש. כל אחד הבין אחרת בשולחן ערוך, וכל אחד מהם חולק על השולחן ערוך ופסק להפך. אז תראו, יש שתי אפשרויות להסביר את השולחן ערוך. יש אפשרות להסביר. שכל זמן שלא ישן, אם הבן אדם הזה הוא חזק והוא לא ישן אפילו יומיים, לא צריך לברך. כל זמן שלא ישן. ויש אפשרות להסביר, כך כך לומד המגן אברהם. והמגן אברהם חולק על השולחן ארוך, אומר לא נכון. אם הגיע כבר הבוקר של שלמחרת, כן צריך לברך. זה כבר יום חדש. הפרי חדש אומר לא נכון. הכוונה של השולחן ארוך שכל זמן שלא ישן, עד למחרת בבוקר, ברגע שהגיע למחרת בבוקר, כן צריך לברך. והוא חולק על השולחן הערוך, הוא אומר, לא נכון, כל זמן שלא ישן לא צריך לברך. קיצור, יש כאן ספק. הייתי ער כל הלילה, האם בגלל שלא היה הסך דעת של שינה, אני לא צריך לברך, או שמכיוון שזה יום חדש, אני כן צריך לברך. זה מחלוקת. הגאון רבי עקיבא איגר וגם החתם סופר, הם נתנו פתרון לזה. מה הפתרון? שבן אדם ילך בערב יום חג השבועות, הם מדברים במיוחד על חג השבועות, ביום ערב חג השבועות שישן בצהריים, כמו אנחנו ישנים בשבת. עכשיו, שימו לב, אדם שישן ביום, סתם, באמצע השבוע הוא ישן ביום. הוא קם, הוא צריך לחזור ולברך ברכות התורה או לא? השולחן ערוך מסופק, זה ספק. זה ספק, ולכן מי ספק? אנחנו לא מברכים ברכות התורה אחרי שנת היום. אנחנו מקפידים שזה יהיה רק שנת הלילה. אומר רבי עקיבא איגר, כאן, אם ישנת ביום ובלילה לא ישנת, יש לך ספק ספקה. שמא... בגלל שנת היום, אתה חייב לברך. אם תימצא לומר ששנת היום לא מחייבת, שמא בגלל שעכשיו כבר הגיע הבוקר של היום השני, אתה כן צריך לברך. כן? אז יש פה ספק ספקה, הוא נותן את העצה הזאת. אבל מה? העצה הזאת יש בה בעיה אחרת. אדם רגיל. כל אחד מאיתנו, הוא יישן בצהריים נגיד, יישן חמש שעות, שש שעות, יישן כמה שיישן. מה הוא עושה כשהוא קם? הוא הולך להתפלל, הוא מתפלל מנחה, מתפלל ערבית. עכשיו, איך מתפללים ערבית? מתחילים אשר בדברו מעריב ערבים, ואחר כך אומרים אהבת עולם. הגמרא אומרת שאהבת עולם פותרת מברכות התורה. אם אדם בבוקר שכח לברך ברכות התורה והוא אמר אהבת עולם, אהבת עולם היא גופה נקראת ברכת התורה. אז הוא לא צריך לברך אחר כך ברכות התורה. כותב רבנו יונה שמה שהגמרה מדברת על אהבת עולם של שחרית, אותו הדבר אהבת עולם של ערבית. מה יש בשחרית? ותן בלבנו בינה להבין ולהשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, ואהר עינינו בתורתך. אנחנו מדברים על תורה, זה ברכת התורה. ומה אנחנו אומרים באהבת עולם בערבית? ונשמח ונעלוז בדברי תלמוד תורתך, זה גם כן ברכת התורה. וכך כותבים כמה ראשונים, אין מי שחולק על זה, שאהבת עולם של ערבית גם כן פותרת מברכות התורה. אז אם ככה, ישנת ביום יופי, ישנת, ישנת, אבל הספק הראשון שאתה אומר, אולי בגלל שנת היום, התבטא לך, למה? כי אמרת אהבת עולם. עכשיו, כמובן, אתם מבינים לבד, שרבי עקיבא איגר הרגיש בקושייה הזאת. הוא הרגיש בקושייה, אבל מה? הוא בא וטוען טענה אחרת. כתוב בתלמוד ירושלמי, ש... אהבת עולם פותרת מברכות התורה והוא ששנה על אתר. זאת אומרת, צריך ללמוד מיד אחרי זה. אמרת אהבת עולם, פללת, גמרת שמונה עשרה, גמרת את התפילה, שב תלמד. זה כמו שאתה מברך העץ, אתה צריך לטעום מיד, אז פה אמנם אתה עדיין באמצע התפילה. אבל אחרי התפילה מיד אתה צריך ללמוד. כך כתוב בירושלמי. אז ממילא אפשר להגיד, כיוון אם אנחנו לא נלמד אחרי תפילת ערבית, אז עדיין יש את הפתרון של השנת היום, לא יצאת עדי חובה באהבת עולם. אבל עדיין זה לא פתר את הבעיה. למה? מכיוון שהשולחן ערוך כותב על אהבת עולם של שחרית, וזה אותו דבר גם ערבית כמו שאמרתי. מה אנחנו עושים אחרי אהבת עולם? קריאת שמע. קריאת שמע זה פסוקים. השאלה היא, קריאת שמע עצמה זה תורה? האם זה נקרא שנה על התא או לא? השולחן עורך מסופק בזה. ולכן צריך ללמוד חוץ מזה. עכשיו, אבל פה זה עוד יותר גרוע. גם יש לך את השאלה הזאת, אבל יש עוד נקודה. יש ראשונים שסוברים שאין הלכה כדברי הירושלמי שצריך שנה על אתר. אין הלכה בכלל כמו הירושלמי, לא חייבים. כמו בברכות התורה, גם זה מחלוקת על ברכות התורה, שאנחנו מברכים. למה אנחנו אומרים את פסוקי ברכת כהנים? לחוש לירושלמי ששנה על אתר, ויש אומרים שזה גם על ברכות התורה באופן רגיל. ויש אומרים שלא, שדברי הירושלמי זה רק על אהבת עולם, שנה על אתר. ויש אומרים שאין הלכה כמו ירושלמי בכלל, לא צריך שנה על אתר. עכשיו פה, אם נשקול את כל הדברים, תראו, יש פה סלט שלם. האם אהבת עולם יועיל, לא יועיל, כן, השנה על אתר, לא שנה על אתר, ספק לפה, ספק לפה. בסך הכל, הפתרון הזה לא פשוט בכלל. עכשיו, מה הפתרון בזה? פה לפעמים, אתם יודעים, יש מצב שאתה יכול להגיד אני מחמיר חומרה. מחמיר חומרה מפה, חומרה מפה, אתה חושש. בסדר, יפה מאוד. אבל לפעמים אי אפשר להחמיר. מה נעשה פה? אני אחמיר ואני לא אברך? מותר לי אחר כך ללמוד תורה? הרי אסור, כותבים הפוסקים, שאסור ללמוד תורה בלי לברך ברכות התורה. על זה חרב בית המקדש, שלא בירכו בתורה תחילה. צריך לברך ברכות התורה. אז אני לא אברך. מצד שני, מה תגיד? אני כן אברך. אוי לי מייצרי, אוי לי מיוצרי. מי עכשיו, אצל האשכנזים, מה הם עושים? הם לוקחים אחד, שלחים אותו לישון בלילה, מוצאים איזה מישהו, או שהוא לא מרגיש טוב, או אני לא יודע, מסיבה כלשהי, הוא ישן בלילה, ומעמידים אותו על הבמה, ליד כולם, שכולם, ש... שיהיה לו בושה מתחילה ועד סוף. ככה, והוא עומד והוא מברך בקול רם וכולם עונים אחריו אמן. זה באמת לא נעים לאותו אחד שישן בלילה, אם הוא ידוע, הוא זקן מאוד והוא חולה והוא הלך לישון, בסדר, אז כולם מבינים, זה בסדר, אבל סתם לקחת אחד בישיבה, היינו עושים את זה ככה, היינו מביאים בחור אחד מסכן, איך הוא היה, היה, פעם היה אחד שהתהנן לראש הישיבה, אמר לו, תראה, אני באמת לא מרגיש טוב, אבל אני לא יכול לעמוד ולצעוק, אני לא הרגשתי טוב. אני מתבייש. אה, ככה מנהג אצלם. אבל מה? אצלנו כותבים גדולי רבותינו האחרונים הספרדים, שנהגו לברך את כל ברכות השחר וברכות התורה בשחרית, בחג השבועות. יש לנו כלל במקום שיש מנהג לא אומרים ספק ברכות להקל. יש לך פה ספק ברכות. מקום שיש מנהג, לא אומרים ספק ברכות להקל. יש עוד טענה לגבי ברכות התורה, שזה דהורייתא. יש אומרים שזה, יש מחלוקת, יש אומרים שזה דהורייתא. כן? וגם ברכות השחר, יש טענה אחרת לכיוון השני, שזה ברכות השבח. יש אומרים שבברכות השבח לא אומרים ספק ברכות להקל. אבל פה לכאורה אין חזקה קודמת, יש כל מיני טענות כנגד ה... יש עוד הרבה מה לדבר בנושא הזה, אפשר לדבר על זה כמה שעות רק על הנושא הזה. למסקנת הדברים, אנחנו מנהג אבותינו בידינו. רבי חיים פלאצ'י כותב שבעלות השחר ביום חג השבועות ייתן בקולו כל עוז, יעמוד בקול ויברך בקול חזק, כל אחד בפני עצמו, את כל הברכות. אז לכן למסקנת הדברים, מה שאנחנו עושים, אנחנו, מי שהיה ער כל הלילה נוטל ידיים בלי ברכה. אני אמרתי לכם פעם, שאם מישהו נמנם במשך דקה, דקה זה נקרא שנת ערי, 54 שניות זה גדר של הילוך מהמה, זה שנת ערי, הוא נמנם דקה, אז כאן יש מחלוקת אם צריך, יש רוח רעה או לא. אז אם הוא נמנם דקה, שיעשה, ילך לשירותים, ייגע בכוונה במקומות המכוסים. כאן יש כמה וכמה ספקות, פלוס דעת הבית יוסף, מי שילמד טוב את סימן ד', אז זה הכי טוב ככה. בזמנו אמרתי את ההלכה הזאת, ומישהו שמע את השיעור פה, הלך לאבא שלי ואמר לו שאני אמרתי שביום חג השבועות אפשר לברך על נטילת ידיים. אז הוא קרא לי, אבא שלי, ואמר לי, ככה אתה, אמרתי לו, באמת אתה חושד בכשרים ככה שאני אגיד שאפשר? ספק מלחוץ להקל. אלא מה? אמרתי לו, אם היה שנת ערי, וגם נגיעה במקומות המכוסים, בנגיעה במקומות המכוסים כמעט כל הרישונים סוברים, שאפילו למנחה צריך לברך על נטילת ידיים. כל שכן פה בשחרית. ויש גם בוקר, שחרית, יש כמה וכמה סיבות, ואז, ויש גם דעת מרן בבית יוסף, בסימן ד', מי שלומד את זה, כל הנושא של שנת ערי. אז לכן יש לנו כמה וכמה צדדים, אז ככה, אם מישהו נמנם דקה, לפחות דקה אחת, אז כמו שאמרתי, ייטול ידיים שלוש פעמים לסירוגין, אבל לפני שהוא נוטל ייגע במקומות המכוסים, ואז הוא יכול לברך על נטילת ידיים. אשר יצא זו ברכה שתלויה אם אדם הלך לשירותים או לא. כן, אם הוא הלך לשירותים, אז הוא צריך לברך אשר יצא. ואחר כך יש את כל ברכות השחר, בוודאי שאפשר לברך למנהג הספרדים. וגם כמובן את ברכות התורה, ואחר כך להגיד פסוקי ברכת כהנים. אבא שלי פעם אמר לי, שאם אדם היה באמצע הלימוד והגיע הזמן עלות השחר, והוא ממשיך כמה דקות, זה לא נורא. זה לא נורא, זה המשך אחד. <אד> אבל אם אדם עשה הפסקה, והוא בא להתחיל את הלימוד שלו אחרי עלות השחר, זה אסור, <אד> הוא צריך לברך את הברכות. <אד> אבל עד, אפשר להגיד עד 4 ו-13, זה בסדר. אפשר ללמוד, להמשיך ללמוד רצוף, ארבע ושלוש עשרה, לקום, ללכת ליטול ידיים, להתכונן, אפשר לשתות גם קפה, להתכונן לתפילה, ולהתפלל, ולקבל ולה... ו... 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 את התורה בשעה שאנחנו קוראים את עשרת הדברות. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא אמר שהוא מחשיב לנו כאילו עמדנו וקיבלנו את התורה באותה שעה. אז נזכה לקבלת התורה, אמן כן יהי רצון. רבי חנניה בן